נשמע נהדר, כן. נו? טוב, אז אם מישהי יודעת איך לכבות את האור פה, זה יעזור לי. כן, הרכבת ואני, זה המחויבת הכי גדולה בחיים שלי. מה? כן, כן. מה? 48. טוב, זה מטריף הדבר הזה. אבל אהבתי את זה. אהבתי את ה... כן. מקווה שיהיה לי. פעם שעברה זה עבד. טוב, יאללה, אנחנו מתחילים. אז שיעור 3 היום, אנחנו ממשיכים ללמוד על יסודות הסיפור המעניין. אנחנו צוללים, בונים את זה לפי שכבות. טוב, אתם מכירים כבר אותה, את נעמה. נעמי, ולפני איזה חצי שנה אנחנו היינו אצל חברים, חוזרים הביתה, היא נרדמת באוטו, מגיעים הביתה, היא מתעוררת, ארוחת ערב, ואז אני אומר לה, נעמה, יש אוכל? היא עושה, אני לא רוצה, אני מציירת. ואז אני כאילו, זכרתי את כל מה שלימדו אותי על הורות, אמרתי, טוב, יאללה, גבולות זה חשוב, אני אהיה עכשיו אבו עלי. מה אני אומר לה? אחרי זה לא יהיה אוכל, עכשיו אוכלים. אחרי זה לא יהיה אוכל. הייתי הכי כאילו זה. והיא אמרה לי, סבבה גבר. בסדר? כאילו, בחמידות ומתיקות, אבל המשיכה לצייר. ואז אנחנו אוכלים, היא לא באה איתנו, ובאים ללכת לישון. מה היא אומרת לי? אבא, אני? רעבה. ואני שולף את האבו עלי, אני אומר לה, נעמה, אמרתי אין אוכל, אין אוכל. את רוצה לאכול? זה בארוחת ערב, יש זמנים. בסדר? חדר אוכל סגור, ועוד משפטים חברתיים, נכון? אנחנו לא מסעדה, ומכירים את הדברים. נכון? זה מוכר, זה עובר. חבר פעם אמר לי שאם זה מחשבה מוכרת מדי, אז תזכור שהיא לא שלך. אבל בכל מקרה, אז כאן הייתי על הסיפור החברתי, הרגיל, ואז אני אומר לה, לא, מחר בבוקר. ואז היא אומרת לי, תוחכמת, היא בת 4.5, אז היא אומרת לי, אבא, אפשר לגלות לך סוד? שזה השם קוד שלה תרד לגובה שלי, כאילו, וזה סוד שכולם שומעים, זה לא העניין. אז אני יורד לגובה שלה, היא אומרת לי, אבא, אם היית הולך לחבר שלך, וחוזר הביתה ונרדם באוטו, ואז מתעורר והיה אוכל, אבל היית עושה משהו שאתה ממש ממש אוהב. נגיד כמו לקרוא, או לצייר, או זה, אז... והיו קוראים לאוכל, אבל לא היית רעב. אבל אז היית רוצה ללכת לישון, והיו אומרים לך שאתה לא יכול לאכול עד ארוחת בוקר, ואתה צריך לגבוה ברעב. איך היית מרגיש? עכשיו, אני אומר לעצמי, fuck my life, כאילו, היא בת 4.5 וזה, אז כמובן שאמרתי לה, מה את רוצה לאכול? אבל מה שהיא עשתה, אתם יודעים מה? בואו אני עכשיו כן רוצה לשאול אתכם קצת שאלות. הקורס, שנייה, אני אכבה את ה... הקורס, נו? זה מדהים, כאילו, כלום לא עובד פה. הקורס הוא על סטורי טלינג טרנספורמטיבי. זאת אומרת, איך להפוך תפיסה אחת לתפיסה שנייה. מתוך המחשבה שתפיסות משנות התנהגות. תחשבו על זה, עם איזה איבר אנחנו רואים, דיברנו על זה? נכון, עם המוח. זאת אומרת, ראייה זה הבנה, אל תעוף על עצמך כזה, כאילו עשית כזה 3 שניות ועוד אחורה, זה היה way too much. אז עם המוח, תפיסה זה הבנה, מתפיסה אנחנו גוזרים התנהגות. אנחנו נדבר היום על הדברים האלה. שאלה אליכם, יש לנו את הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו, אני, נעמה, חברים והכל, מי עשה את הטרנספורמציה? למי? לי, זאת אומרת, היא הקבוע, אני המשתנה, אוקיי?
חשוב להבין את הדברים האלה, את המשחק הזה, בגלל שכשאנחנו נתייחס לדברים, נעבוד עם דברים, ואנחנו התחלנו פעם שעברה עליכם, היום אנחנו נעבור על אחרים, אחרי זה יהפוך למוצרים, לקריירה, זה לא משנה, נחצין את זה, נקרב. תמיד יש את הסיבה ואת המסובב. חשוב לדעת באיזה פוזיציה אנחנו. עכשיו, מה הייתה נקודת ההתחלה שלי, מבחינתה? בשביל טרנספורמציה אני צריך כאילו נקודת התחלה ונקודת יעד, מטרה. זה לא קורס בלספר סיפורים יפים ומעניינים. מה נקודת ההתחלה? היא קוראת את המצב, מה הסטייט שלי? מה בן אדם חושב, מרגיש? שלה. שלי. היא מסובבת, היא המפעילה. זאת אומרת, מבחינה רגשית, היא אומרת, הוא נעול, נכון? זאת אומרת, עם ביטחון עצמי. מה הדעה שלו? לא נתת לי לאכול. סימפל, אוקיי? לעבוד פשוט. כשאנחנו מדברים על שכנוע או השפעה בסביבה מוכוונת יעדים, שזה קצת העולם הזה, אז אנחנו מדברים על השפעה בסביבה עם יעדים. אוקיי? זאת אומרת שאתם נכנסים עכשיו לסיטואציה, צריכים לנתח מה המצב הקיים ואז מה היעד שאתם רוצים להשיג. זה הדבר הראשון שאני עושה, נגיד, השבוע היה לי בפברואר, יכול להיות שכאילו יהיה מרצה אורח או מרצה אורחת, כי התקשרו אליי שבוע שעבר, אמרו לי מאיזה חברת סייבר שאני עובד איתם, שים שומע, אנחנו עושים אוף סייט בקנקון, ואז היא ממשיכה לדבר, אמרתי כן, אוקיי? אז כאילו, והדבר הראשון, זאת אומרת, על אוף סייט של 5 ימים, שאנחנו עושים לעשות טרנספורמציה לחברה בכלל, ולכל העובדים, הדבר הראשון שאני שואל אותם זה מה 3 KPIs. KPIs, אתם מכירים את המושג? Okay, Key Performance Indicators. משתמשים בזה בטק והכל, זה מדדים כמותיים בהירים. זאת אומרת, איך אנחנו יודעים שהצלחנו. אז הדבר הראשון שאני מצליח, המטרה שלי לא שיגידו שהיה אירוע וואו. המטרה שלי היה לעבוד על 3 KPIs. פה לדוגמה זה היה, was your time worth it? זאת אומרת, אנשים שאין להם זמן, לא מעניין אותי כל המשובים האלה של איך היה האוכל ואיך הייתה הסדנה הזאת, והאם אהבת את השיעור הזה או לא, אוקיי? all in all, החוויה האוניברסיטאית שלכם, האקדמית, all in all, עם כל מה שזה כולל, was your time worth it. אנשים שאין להם זמן, שווה. אמרנו שם מעל 9, רוצים במשובים. 2, המטרה היא שם alignment וחיבור ו-collaboration ועוד כאלה, אז ה-KPI השני היה על how many meaningful connections have you made, אוקיי? ורצינו שם מעל 5, עם אנשים רלוונטיים וכולי, והאחרון היה, חצי שנייה אני אסיים את המהלך ואז זה, וה-KPI האחרון היה על about personal meaningful experience. זאת אומרת, על חוויה אישית משמעותית. אוקיי? רצינו שם מעל 8, ואני מבקש מהם גם ציטוטים שהם היו רוצים לשמוע במשוב, נכון? שאומרים במשוב אחרי זה, תשתפו, אוקיי? אז אני מראש יודע איזה ציטוטים אני מכוון אליהם. זאת אומרת, כל האירוע, על כל משהו, אוקיי? נועד לשנות להם תפיסה בשביל שהם יגיעו לשם. כן. שם? מה זה? אבל זה עושה סקרץ' כאלה. כזה? אני אנסה. כן, אבל בואו נגיע עוד רגע. כן, אין לי בעיה, אבל ננסה. אוקיי. אז נעמה אמרה, אוקיי, הוא נמצא במצב שלו, הוא במצב של ביטחון עצמי, אני צריכה להזיז אותו לשם. שאלה אחרונה לזה, באיזה כלים היא השתמשה? מה הייתה הטכניקה? פוקוס, לפקס אותך. פוקוס על מה? על להוריד אותך לרמה שלה. יפה, זאת אומרת שינוי של setting. כאילו הסטינג מאוד משפיע על הוויה. בסדר? זאת אומרת, איפה אני פוגש אותך? באיזה שעה ביום אנחנו נפגשים? איך יושבים וכולי? יש עולמות שלמים, אנחנו לא נלמד את זה כאן, עולמות שלמים של איך מתכננים את הדבר. כי אם המנהלת שלי, ואת אומרת לי, בואי אליי למשרד מחר בבוקר, זה כבר מגיע עם סיפור, בסדר? איזה עוד כלים היא השתמשה? שמו אותך אפשר לגעת לך ברגש. ברגש, נכון? זאת אומרת, אבל איך היא השתמשה בזה בעזרת? רגשי זה מילה זה, אמפתיה, נכון? אמפתיה או compassion, compassion זה מקום ביחד, passion, רגש, אוקיי? זאת אומרת שאני ארגיש, היא עשתה לי היפוך תפקידים, תכלס. זאת אומרת, היא שמה אותי בנעליים שלה. את רואה, זה עושה כזה. היא שמה אותי בנעליים שלה.
ואז יכולתי יותר להרגיש, אבל השתמשה ברגש בשביל הדבר. והדבר האחרון, היא אמרה לי מה לעשות? לא. מה רוב האנשים עושים? או ילדים מעצבנים, אלה אלוהים, מזל שלא יצא לי ילדים מעצבנים. אבל מה ילדים מעצבנים עושים? זה, ועוד בכי, נכון? יותר כוח. לא עובד, יותר כוח. גם מבוגרים, דרך אגב. אבל המקום הזה של השפעה, ההבנה שאנשים משתכנעים הכי הרבה ממסקנות שהם הגיעו להם בעצמם, זה הבנה עמוקה מאוד ברתימה ושכנוע והשפעה. כי אם אני אגיד לכם מה לחשוב או מה לעשות, אתם אוטומטית תדחקו אותי הצידה. אוקיי? יש איזשהו שלב שזה כן מתקבע, אבל בגדול שאנחנו רוצים להניע אנשים, אז אנשים משתכנעים הכי הרבה ממסקנות שהם הגיעו להם בעצמם. פעם פרה פעם פעם. כזה. אז היא אפילו לא אמרה לי מה לעשות. אוטומטית הבנתי, הלכתי לאחין, אמרתי, מה את רוצה, מאמא? אז היום אנחנו הולכים ללמוד, זה לא יומן, כאילו, על יסודות הסיפור המעניין. אנחנו משלימים את השיעור הזה מפעם שעברה. אני מזכיר, שיעור ראשון היה על הכל זה סיפורים. דרך אגב, הכל זה סיפורים. אני מסתובב עם משקפיים בעולם. זאת אומרת, הכיתה הזאת זה סיפור. מה הסיפור של הכיתה הזאת? אקדמיה. תחשבו, המילה אקדמיה עם כמה מטענים היא מגיעה לכל אחד. זה אומר להתנהג בצורה מסוימת. יש לנו איזושהי דינמיקה שנוצרה נטו מהחלל הזה. אז השיעור הראשון היה על הכל זה סיפורים. ממחשבות שיש לנו לעצמנו, ממחשבות על החברה, על דברים ועל כל דבר. הכל זה סיפורים. השיעור השני, פעם שעברה, היה על... נכון, אבל דיברנו על יסודות הסיפור. הוספתי לכם היום המעניין, כי הכל זה סיפורים, גם נתקעתי בפקק זה סיפור, זה פשוט לא סיפור מעניין. אז היום אנחנו נלמד את השני מרכיבים האחרונים לסיפור שהוא מעניין, שהוא תופס את הקשב. ומעניין זה אומר שהוא יכול לחדור את המנגנוני הגנה שלי, בין אם חוסר בקשב או מנגנוני הגנה אחרים, ולעשות לי טרנספורמציה, okay? שינוי לגבי מוצר, לגבי עצמי, לגבי העולם, whatever you choose, okay? זה כלי. אז דיברנו על 4 מרכיבים. מי רוצה לנחש מה הם? מדהים, בסדר? מדהים. הנה. מה? אני יודע. ועדיין זה היה פחות, הרמת לעצמך פחות ממנו על זה. אבל זה באמת היה יפה. אז באמת, אמת, מורכבות, התפתחות וחיבור רגשי. דיברנו, כן. נכון. זה היום. אז באמת דיברנו על אמת, והעניין של חשיבות של להגיד אמת, דרך אגב, למה? לא מבחינה מוסרית וערכית. למה חשוב להגיד אמת בסיפור מעניין? כי זה נוגע יותר, זה תופס את הקשב יותר, וזה שונה, בסדר? זאת אומרת, רוב האנשים הולכים לגנרי, זוכרים את הפרסומת לבושם? נכון? סוס, שחור לבן, סלו מושן. אז אנחנו מאבדים בעולם החדש היום, זאת אומרת אתם זה הברנד של עצמכם, כאילו אני בעם, מאשר רק הקורות חיים, אז ללכת לגנרי, אתם מתחרים מול כולם, אין לכם איזה יתרון יחסי. אוקיי? אז אנחנו רוצים דווקא כאן, למרות שזה יותר קשה, ללכת ולמקסם את המקומות של אמת. מורכבות, זוכרים עניין של מורכבות, של קונפליקט. אנחנו נדבר על זה היום גם בהקשר של התפתחות. והיום אנחנו נדבר על שני המרכיבים האחרים. נתחיל? נתחיל. קדימה. ובפעם הראשונה בהיסטוריה אני כל פעם יצא, יחליף שקף. מה זאת אהבה? תארו לי את זה. רגש. זאת אומרת שאם אני אומר רגש, את יודעת שזה אהבה? לא טוב. מה זאת אהבה? לא, את לא יכולה להשתמש בזה טיעון לופ. מה זה אהבה? אני לא יודע מה זה אהבה. תסבירו לי. כן, אבל אם תעשה את הכל... לא, את מנסה לא. מה? גם אם תגיד שזו תחושה... את. זה אותו... גם אם אני אגיד שזו תחושה, זה שוב פעם אתה תגיד, אבל אם אתה תגיד תחושה... בואי, אני לא יודע מה... אני חייזר, לא יודע מה זה.
אתם יודעות מה זה אהבה? אתם יודעים מה זה אהבה? חיבור בין אנשים שהוא גם רגשי, גם קונסרבטיבי. א', התחלת טוב, כאילו. זאת אומרת, יש שם אלמנט של חיבור בין אנשים. רק בין אנשים? גם לעצמנו? אוקיי, כן. אני אומרת שזו הגדרה מאוד מופשטת, וכל אחד מגדיר אותה על עצמו אחרת, או רואה אותה אחרת. אז מה זה אהבה בשבילך? קצת הרמת לי. כן. זה כמו קשר רגשי מתפתח, כאילו... קשר רגשי מתפתח, כמו דיכאון. כמו דיכאון. אוקיי, והשפלה ו... לא. עוד? כן. שאתה שם צרכים של מישהו אחר או של משהו אחר לפני הצרכים שלו. מעניין, מעניין, יפה. זאת אומרת, ובכל זאת, כשאתם אוהבים ואוהבות מישהו, מה אתם אומרות לו? אני? ואנחנו לא יודעים להגדיר לעצמנו מה זה הדבר הזה. תחושה זה לא משהו... אז למה את אומרת את זה? אז אני לא יודע למה את מתכוונת. וסיפור, אם אתם זוכרות בשיעור הראשון, דיברנו על זה שכשאנשים שומעים סיפור והוא נוגע בהם, אנחנו רואים את הגלי מוח שלהם, נהיים באותו סינוס, באותו זה alignment. Okay? מרגישים את זה, יודעים על מה אני מדבר, שפגשתם מישהו והכל זורם? כאילו אתם באותו תדר כזה, אותו טמפו? זה. Okay? זאת אומרת, הכוח של סיפור זה כאילו כשאנחנו מדברים ואנחנו מרגישים את אותו דבר. סיפור הוא כלי קיבול חזק מאוד ויעיל מאוד, אפקטיבי מאוד, להעביר תחושה כזאת. ולא רק איך אשתי כתבה לי פעם איזה פתק, היא עושה, אל תכמת לי את הרגש אני אוהב אותך. אוקיי? ומאז, דרך אגב, כל פעם היא גם עם הילדה שלי, גם בכלל בבית, שאני חושב שאמרתי לכם, שמישהו אומר אני אוהב אותך, ישר מה אומרים? למה? אוקיי? זאת אומרת, אז זה תמיד כאילו התיאור של הדבר. ובתרבות הכללית אנחנו משתמשים בהרבה מילים שלא אומרות כלום. מקצועיות, חדשנות, AI, התפתחות, טכנולוגיה. אני מתקדם קדימה, זה טוב או לא? להתקדם קדימה, זה טוב? לא יודע. תודה. זאת אומרת, המון דברים מופשטים שלא תופסים את הדבר, ואנחנו מתנהלים כאילו המלך הוא עירום כזה, ומי שיודע לבוא ולתפוס, באנגלית אומרים encapsulate זה לתפוס בקפסולה, איזושהי תחושה שיש איזשהו תיאור מדויק של משהו שאתם אומרים, I get it. המטרה שלנו, ואנחנו נעשה איזשהו מהלך, אני גם אסביר אותו, בשיעור היום, זה להגיע לרגע הזה של מציאות, שאנשים ירגישו, I get it, I feel you, אוקיי? אני יודע בדיוק על מה אתה מדבר. ואם אנחנו נצליח לעשות את זה במעט מילים, מצוין, אוקיי? זאת המטרה ממש. בואו לדבר הבא. יאללה. כן. שאלה פילוסופית אחרונה להיום. לא. דאבל קליק. אנחנו חווים את הפרשנות שלנו לאירועים שקורים. נכון. המציאות היא אחידה ואנחנו שמים עליה את מה שאנחנו חושבים. נכון, עוד הגדרות? זה היה טוב מאוד, תודה על זה, כן. המציאות שלנו. לא מספיק טוב. כי זה לא הגדרה. איך שאנחנו? ביקשתי להגיד מה זה בית, את אומרת הבית שלי. אוקיי, אז אני רפרייז. זה מה שהמוח שלנו מפרש. אוקיי, מצוין. דרך אגב, הרבה פעמים, כמו שעשינו על הסיפור של נעמה, אנחנו עושים אינטרוספקציה. הדבר הזה מאוד ילמד אתכם על העולם, בגלל שזה לא קורס תיאורטי, זה קורה בחוץ. יצא לכם קצת להסתכל, זה שינה לכם קצת תפיסה כאילו על דברים? כתבתם למישהו ברכת יום הולדת? אז בגלל שזה קורה בעולם בחוץ, אז יש לכם הזדמנות ללמוד מאקזמפלרים. תכלס, לא יודע מה איתכם, אני הכי לומד מלראות אנשים.
מאיך הם מתנהגים, סתם, איך הם מדברים בטלפון, איך הם עושים דברים. שם הלמידה שלי הכי גבוהה, אבל בשביל זה צריך לבוא בסקרנות ולהגיד, וואו, היא לא רק מרשימה, אלא שנייה לעצור ולשאול מה היא עשתה. Okay, כמו שעשינו על השיעור על הסיפור על נעמה. אוקיי, שנייה, מה היו המרכיבים, מה היה ההתחלה, מה הייתה הטכניקה. ומהרגע שאתם מפרקים את זה, אתם יכולים ללמוד מזה. אז כל מה שאנחנו מדברים קורה בחוץ. אז בגדול, כמו שאמרת, אנחנו חווים את הדברים בחושים שלנו, זה הדרך שלנו לחוות את המציאות. זאת לא המציאות עצמה. מכירים את משל המערה של אפלטון? שהוא אומר שאנחנו בתוך מערה ויש מדורה ואנחנו רואים על הקיר צללים של אנשים בחוץ, אבל אנחנו חושבים שהצללים זה העולם, אבל זה לא הדבר. כן. יש תיאוריה כזאת שכאילו המוח, יש אנשים מסוימים מאמינים שהמוח שלנו ממציא כאילו את כל מה שקורה מסביבנו. יש הרבה אנליסטים של בנק אוף אמריקה, לפני 5 שנים אמרו שאנחנו חיים בסימולציה. בסדר? זאת אומרת... נכון, ובגדול כאילו כל השאלות הפילוסופיות מאי פעם, בסדר? תמיד עסקו בשאלה הזאת, איך אני יודע שאני קיים. בסדר? ומדקארט שאומר אני חושב משמע אני קיים, ועד גישות בודהיסטיות שאומרות פשוט תרגיש את הנשימה וזהו. זאת אומרת, אין לנו איזשהו משהו לאחוז בו, וזה תמיד השאלות שמלוות, זו שאלה אנושית ממש, אוקיי? של איך אני יודע שאני זה אני. בסדר? ועד ווסטוורלד. ראיתם ווסטוורלד? כן. same thing. אז בגדול יש לנו, אנחנו קולטים בעזרת החושים, אנחנו נתרגל את זה היום, את הדברים, אנחנו עובדים מתודית, ממש. יש עיבוד חוויה למציאות, את, דרך אגב, הסברת את זה הרבה יותר טוב, זה סתם בזה. הדבר הזה מתרגם לרגשות, כאילו emotion creates motion. רגשות זה דבר חשוב מאוד, כי הוא מייצר פעולה הרבה פעמים. גם כשאנחנו אומרים שאנחנו רציונליים וכולי, זה לא ככה, ואני לא פותח עכשיו איזשהו הסבר על קאנמן וטברסקי. מכירים קצת כאילו לא רציונלי, לא במקרה? וכולי, על הטיות ודברים כאלה. זאת אומרת, גם אנשים רציונליים לא רציונליים, למרות שהם חושבים. אנחנו מונעים מרגשות. זה קשור באיזשהו, באיך שנבננו, מבחינה הישרדותית. זאת אומרת, אנחנו יודעים לקרוא רגשות בשפת גוף, הרבה לפני שדיברנו במילים. כי אתם נכנסים לחדר ואתם מכירים מישהו שאתם מכירים טוב, אוטומטית אתם תקלטו אם קרה משהו. זאת אומרת, אני אגיד, מה קרה? נכון? כאילו micro-expressions בפנים. גם חיות ככה, נכון? בשביל שאם אנחנו חיים בלהקה, כן? במיוחד חיות שיש להם חברות, שהן חיות בלהקה, כמו בני אדם, שאם יש עכשיו איזשהו משהו שמאיים, תעף משם, כן? אז אנחנו צריכים לדעת מהר מה קורה. אבל לשאול מה קרה זה השלב של החושים או השלב של הפעולה ונשאלת מה קרה? של הפעולה, כאילו את יודעת שקרה משהו. זאת אומרת, קלטת בדבר שקרה כבר משהו. רגשות זה ממש משהו שאנחנו משתמשים בו בסיפורים. כשעבדתי בטד, אז בהרצאת טד שעובדים עליה 3-4 חודשים, והם יודעים כל מילה, אז הם יודעים, וזו הייתה הגישה שלי, שמבחינת שפת גוף לדוגמה, אז אני לא עובד איתם, בכלל בגישה שלי בדיבור מול קהל, אז זה לא היה של שומע במילה הזאת, תעשה עם היד ככה ותחייך, זה לא עובד ככה, זה לא אמיתי. זה היה יותר של שומע, חלק הזה, הפתיחה, 3 דקות האלה, כאן אתה צריך לייצר סקרנות. כאן מקצועיות, כאן השראה. אוקיי? מין 3 רגשות, and the body will follow. כי כל אחד ואחת מכם, הגוף שלכם מפרש ומוציא החוצה השראה בצורה שונה. אוקיי? אנחנו נעים בצורה שונה. אז רגשות הם דבר מאוד מאוד חשוב. מרגשות אנחנו מתרגמים את זה לפעולה בעולם האמיתי, שזה מה שאנחנו רוצים לעשות בקורס הזה. סיפורים שהם סתם סיפורים, הרבה פעמים כאילו עוצרים ברגשות, אצלנו אנחנו נדע מראש, אוקיי? סביבה מכוונת יעדים. הבאתי לכם סרטון קצר שמדגים את זה. אחרי זה, דרך אגב, אני רוצה שתנתחו לי
תנתחו לי אחרי זה מה קרה פה. נתחיל להתחיל. You are a good person. You spend time with your family, work out at the gym. You sort of work a shower, like nice clothes. You give to charity. You drive to Prius. Use your bike when you can. Enjoy the occasional distraction at work. You always send a card on Mother's Day. Always. But there's a part of you that tells yourself that you're not so good, that you could be doing more, that the world is falling apart at the seams, and all you've been doing is yoga. One day you see that the rainforest is being destroyed at a staggering rate of 32 million acres a year. That's the equivalent of one football field every 78 seconds. You feel bad, angry, guilty. You've been apathetic for too long. You want to do something about it. Must do something about it. This is what you're not going to do. You're not going to do your job, thank your family, get on the next flight to Nicaragua, take a bus to the edge of the jungle, then hoof it across rivers, lakes, and streams on a quest to the very heart of the rainforest. Take me to the heart of the rainforest. You're getting close now. You're almost there. You have arrived. You're not going to ingratiate yourself with the local tribesmen, great lengths to earn their respect and trust. These are right now, you realize being out this cliche gringo fantasy of becoming an honorary native and meeting the resistance forces. But screw it. If they could do it, so can you. You're not going to coordinate and occupy the rainforest movement. Realize it's hopeless. Summon the power of the gods. Lead a revolution against the deforesters and their multinational employers and apocalyptic once and for all to save humanity. Only to awaken 2 days later in El Salvadorian hospital, 2 toes missing on your left foot. Apalachicola, Central America, up through Mexico, across the Sierra Madre, where you break down your first cigarette in 4 years, accidentally start a wildfire, bring up the endangered species that once served as your occupational distraction, and finally make it back home, only to find you've been replaced at work by a guy named TJ, and that things at home are not what they used to be. You're not going to do any of these things, but what you can do is follow the frog. Buying Rainforest Alliance certified products ensures the future of our rainforests. So that you don't have to do the things you should do anyway. Just follow the frog. יאללה, ניתוח שלכם. סליחה על כל הסאונד והזה. כן, ניתוח. זה הדיבור, כן. כי בסוף היא קודם כל היא מבססת משהו מאוד כזה כללי, כאילו על בני אדם, אנחנו אנשים טובים, אנחנו עושים ככה וככה, דברים שאפשר להזדהות איתם, ואז הם בעצם מחברים אותנו לאיזה רגש מאוד מאוד ספציפי, של משהו שכזה כולם עברו אותו, שזה סוג של משבר קיומי על איזה אירוע מסוים, מאמין שזה קרה, כאילו במיוחד עם המציאות המורכבת שיש לנו היום, אז כאילו התחושה הזאת של אנחנו לא מסוגלים. לא כולם, לא כולם. תיזהרו במשפט כולם, בגלל שבסביבה מוכוונת ילדים, בשיעור הבא אנחנו נלמד על פרסונות בקהלי יעד, אז זה לא כולם. בסדר? זה קבוצה מסוימת, שזה פונה לקבוצה מסוימת שזה מדבר עליה. כן, אז זה כאילו של ההבנה שהמציאות מורכבת ושאנחנו לא מסוגלים לעשות הכל בשביל, נגיד, לתקן את המציאות, אז פה הם מציעים את המחשבה בראש, זה סוג של להיכנס לסיפור ההומוריסטי, אבל הם מציעים את הפתרון של טוב, בוא נעקוב אחרי המדבקה, וזה בעצם יוביל אותנו ליעד, כי היעד הוא לא ריאלי, הרי לעשות את מה שאנחנו... שהיית רוצה, הבן אדם שהיית רוצה להיות. כן? זה הולך ממש מהר, בראש כזה שרץ מהר. זה נקרא דרדור והסלמה, זה כלי שאנחנו נלמד בעוד כמה שיעורים. ואז יש בעיה, ובעיה ממש גדולה, ואת מכניס אותך ללחץ, ואז נותן איזשהו קתרזיס, איזשהו פתרון, כאילו... אותך זה הכניס ללחץ. כן, אותי. ונראה לי שאולי גם את קהל היעד. מהמם. זאת אומרת, ולא רק זה, הם גם לא דיברו, זה הפעיל רגש? כן.
כלשהו, כן. זאת אומרת, מדחיפות ולחץ ועד הזדהות. והדבר הזה, וגם כאילו מין תסכול, כי לא יודע מה איתכם, אבל הקהל יעד שזה פונה אליו, חווה תסכול שאנחנו לא עושים מספיק, בסדר? אני יכול לחבר את הדבר הזה למה שקורה בארצות הברית אצל ג'ן זי, בסדר? זאת אומרת, על משמעות וכולי. זה יושב על, שעושים סגמנטציה של קהלי יעד ובחינה של איזה סיפורים עובדים עליהם ואיזה סיפורים קונפליקטים פנימיים יש להם. של I want to change the world, נכון? כי זה הדבר החדש של, כאילו פעם זה היה I want to be a celebrity, ועכשיו זה I want to change the world, נכון? כאילו בטח אתם גם, נכון? מה אתם רוצים לעשות בחיים? לשנות את העולם. אז זה ובכל זאת, אני עובד בתור בריסטה, או אכפת לי על האייפוד הבא שלי. זאת אומרת, יש קונפליקט פנימי בקהל יעד שפונים אליו, ופרסומות עוזרות לפתור את הקונפליקט הפנימי הזה בקלות. שומע, אנחנו יודעים שאתה מתמודד עם הפער הזה, אנחנו יכולים בקלות, כל מה שאתה צריך לעשות, כמו שאמרת, פתרון פשוט וקל, follow the frog, אנחנו יכולים לפתוח את הקונפליקט הפנימי הזה, שמציק לך בדבר. עכשיו, כל הדבר הזה זה רק התוצר הסופי. שבונים את זה סדור, שבוחנים עכשיו קהלי יעד, מה הם אומרים, מה הקונפליקטים שלהם, איפה הם מרגישים שהם לא מספיק וכולי, אז אתם יכולים להביא ערך עם הדבר הזה. סיפור זה כלי מאוד יעיל בשביל לעשות את זה בלי הרבה משאבים. ומעבר לזה, הם ממש הראו סצנות, אוקיי? מה היה הסוג של הסצנות? מוכרות או לא? מאוד מוכרות, אוקיי? הכל, מהסנאי ועד ה-Take me to the rainforest, ועד הגרינגו שמציל את הילידים. דרך אגב, כל מי שהתנדב אי פעם בנפאל או אפריקה וזה, זה יושב על אותו דבר. אז זה יושב על סיפורים קצרים, ובגלל זה הם יכולים לעשות את זה מהיר. כי כל סצנה פה היא מוכרת, אוקיי? היא חלק מאיזה סיפור חברתי, תודעתי, מוכר. ואז אני לא צריך ללמד אתכם משהו חדש. זה יושב על משהו. וההבנה גם דרך אגב של מה הסיפורים המוכרים לקהל שלי, היא מאוד מאוד חשובה בעולם בלי קשב. כשאני תמיד יעדיף לרכוב על סיפור מוכר. אני אתן לכם דוגמה שהיא לא סיפורית. תשלימו אותי. 1, 800, 400, 400. עכשיו אל תשלים. 1, 800, 400, 400, אמן. זה לא סתם, כי סיפור זה גם תבנית של צלילים. ואז דרך תבנית של צלילים, של חוויה שהיא של בית, תחשבו על איזה מטען רגשי מגיע עם תבנית מוזיקלית כזאת, היא רק רפרנס קטן, שלדעתי מישהו חשב על זה פעם? כן. כן? אחלה, אחד, כל השאר לא, כולל אותי, כן? יש עכשיו שימוש בפרסומות ומן הסתם בשירים מוכרים. זה קורה... זה יותר מתוחכם, נכון, כל האלה של סלקום והכל. כן, של סלקום. זה עוד יותר מתוחכם, בסדר? כי זה רק... את צודקת, אבל ככל שזה יותר מעודן ובלתי נראה, ככה המנגנונים שלנו פחות עובדים. בגלל זה סיפורים וסרטים וסדרות הם כלי השפעה אדיר, כי הוא נראה תמים. אבל שום סיפור הוא לא תמים. תמיד יש לו איזשהו העברת מסר על מה ראוי. פרנדס, דיברנו על זה, נכון? פרנדס ראיתם? אחלה. פרנדס. פרנדס, תחשבי איזה סדרה שמרנית זאת. אוקיי? זאת אומרת, איזה מסרים על what is worthy, ומה, what's the cool guys are doing. כאילו, זה ממש מראה על חברה וכולי, וזה לא סתם שסין משקיעה ומשלמת לחברות הפקה אמריקאיות על סרטים ולהציג סינים בצורה אחרת, so on and so forth, בסדר? זאת אומרת, אנחנו משנים תפיסות ממש דרך סיפורים, בגלל שהם כאילו תמימים עד לרמה של אמן, ותמונות וכולי. כי סיפורים זה לא רק המילים, זה, אתן לכם דוגמה למשהו שעשינו באיזה אירוע, גם 30 מנהלים אמריקאים שהגיעו לארץ, שמנו להם כיסויי עיניים והולכנו אותם על שביל חישה, מכירות? יודעים מה זה? זאת אומרת, שביל שאתה הולך יחף ויש חומרים שונים. זאת אומרת, מחול או אספלט או בוטנים או דברים או קש. ובמקום רק החישה שהיא כללית, אמרתי לאיש שעשתה את זה, אמרתי לה, שומע, בוא נייצר סיפור. זאת אומרת,
כי המרווחים, זאת אומרת, אם אתם הולכים על הרבה זמן על אספלט חם, אבל אז יש פתאום חול קר, ואז יש איזשהו משהו אחר, פתאום משהו לא נעים ומשהו, זה יוצר איזושהי חוויה, ואם יוצרים קונטקסט ונרטיב, זה יוצר משמעות לדבר. אז היום אנחנו נלמד גם איך לייצר, לחבר את הנקודות קצת למשמעות, לנרטיב, שזה ישפיע. ומה שעכשיו אנחנו צוללים אליו זה המרכיב הראשון. איך אנחנו עד עכשיו? אחלה, מדהים. פנים מאוד מאוד אדישים, אחלה. זה הדיבור, נכון? יש מצב להדליק את האור? כן. אנחנו מדברים עכשיו על הכוח של תיאור ופרטים. למה? על מנת לייצר חיבור רגשי. בסדר? זה. זוכרים את האלמנט הרביעי כאילו שעשינו? אנחנו לומדים אותו קודם, של חיבור רגשי. והכלי הכי יעיל בשביל לייצר חיבור רגשי, עוד לפני שאנחנו עוסקים בנרטיבים וכולי, זה לגרום לאנשים לדמיין את זה. אוקיי? רובנו, ואני מכיר את זה גם מתרגולים וכולי, אומרים, היה לי חבר. חבר אפשר לדמיין? לא. A friend. אבל ברגע שנותנים תיאור, מי הוא, מה הוא, שם, סבא שלי שהייתי מאוד מחובר אליו, או סבא יצחק שהייתי מאוד מחובר אליו. אוטומטית, כאילו זה אותו זמן מילים, אבל אוטומטית החיבור הוא הרבה יותר גדול. בגלל שמבחינתנו מעכשיו ועד סוף הקורס, החוק הוא נורא פשוט בהפעלה של דמיון. אם אי אפשר לדמיין את זה, לא עובר. אמרתי את זה כמה פעמים כבר, זוכרים? ציונות אפשר לדמיין? חדשנות אפשר לדמיין? לא. תנו לי עוד מילים שאפשר לדמיין? מצוינות. מדינת ישראל אפשר לדמיין? לא, עם 1,000,001 דברים שמשתנים בשנה האחרונה כל שבוע. אוקיי? אבל חדשנות כן אפשר לדעת. תלוי מתי. כן, אבל עולה לי תמונה. של גלגל? לא יודעת. כי הייתה תקופה ארוכה ש... חדשנות זה שונה בכל תקופה. היית אומרת חדשנות בימי הביניים, מילה פחות טובה. אוקיי? לא, אני מבינה מה אתה אומר, אבל כאילו, אני לא יכולה להגיד שאני לגמרי, כאילו, המים שלי בלייק ברגע שאתה אומר לי. שלך. אבל ברגע שאת, לדוגמה, לכי ל-VC, Venture Capital, כאילו קרן הון סיכון, להציג עכשיו זה, תגידי, המוצר שלי חדשני, כאילו, באותו רגע, נטו השימוש במילה, יהפוך אותך לכאילו, יגיד, זה מטופש, זה לא רציני. זאת אומרת, זה כל כך overused, זאת אומרת, אני רק אומר שהמילה זה לא הדבר. זוכרים את הציטוט זן שאמרתי לכם על מילים? שהמילה נועדה לתת משמעות לדבר, אך מרגע שתפסת משמעותו של דבר, תוכל לשכוח את המילה, והייתי רוצה לפגוש אדם ששכח את כל המילים ולהחליף איתו איזו מילה. המילה זה לא הדבר, ותיאור עוזר לבוא ולתאר ממש את הדבר. אנחנו רוצים להתקרב ולקרב אנשים כמה שיותר לדבר. למה דמיון הוא חשוב? למה לתאר שזה? כן. כי זה גורם לך. לי להרגיש את הסיפור. רציתי להגיד שזה אחד הריבים הכי נפוצים בין זוגות. אני, כל פעם שהבן זוג שלי חוזר הביתה מאיפשהו ושואלת אותו איך היה, אז כאילו הוא אומר, בסדר, היו כך וכך אנשים. אני תמיד חוזרת ומספרת, היא הייתה ככה, וזה, כי נשים מדברות יותר מילים, נכון. היה לו שפם, כאילו אני מתארת את זה כדי שהוא ירגיש את האווירה של מה היה לי, והוא תמיד לא, וזה תמיד, כאילו גם, אני חושבת שנשים יותר כאילו... נכון, יש לזה מחקרים והכל, נכון. עוד, למה דמיון? דרך אגב, מי משתמש בתיאורים וסיפורים? ילדים. ילדים, דתות, נכון? מיתוסים, בסדר? זה רץ, זה זכיר. תחקירים בצבא. אני למדתי משפטים נגיד, לומדים פסקי דין. היו יכולים להגיד את ההלכה. ברפואה לומדים את המקרה ואז את ההליך. למה זה? למה לא ללמד אנשים פשוט תהליך? למה ללמד את המקרים? זה נטמע יותר טוב, זה זכיר, צודקת. זה זכיר, זה מקצר דרך לשכנוע בגלל שאני חווה את הדבר, וכשאני מדמיין את זה, יש לזה השפעה מאוד מאוד חזקה. אני אתן לכם כמה דוגמאות ואז נעשה איזה 3 תרגולים. דוגמה אחת, אנחנו כולנו פוחדים מדברים ומתרגשים מדברים שמעולם לא קרה לנו. נכון? קלטת את הקטע? אנחנו פוחדים פחד מוות, ולפעמים גם מתרגשים, מדברים שמעולם לא חווינו. מעולם.
והדוגמה של... בואו נעשה דוגמה אחת. מה זה? בכי בחתונה. ש? שאת נגיד אף פעם לא התחתנתי, אבל זה מרגש אותי. אוקיי, נכון, זאת אומרת, זה סיפור מוכר שמעולם לא היה, נכון. תקומו שנייה על הרגליים. ותתפסו קצת מרחק אחת מהשנייה כזה, קורונה סטייל. טוב, סיפור טוב, לא יודע מה, אבל סיפור טוב. מה שאנחנו נעשה עכשיו, תקשיבו טוב, לא יהיה הערות הסבר למתקשים. הרגליים הולכות להישאר נטועות בקרקע, זה אומר שהן לא זזות ולא מסתובבות. לא לעשות עדיין, רק להקשיב לי. יד ימין הולכת לעלות ישר למעלה. לעלות ישר למעלה. העיניים הולכות ללוות את היד במבט. זאת אומרת, לאן שהיד הולכת, הראש מלווה ולא, אין סטייה. זאת אומרת, זה ייראה ככה. אנחנו יוצאים לכיוון המרפק, החוצה. המרפק זה החלק הזה שאתם לוחצים והוא לא רגיש. אוקיי? אנחנו יוצאים ככה, מסתובבים עם האגן, עד לנקודה שאתם עוצרות, ותזכרו איפה. לא לעשות ככה. יש? מדהים. עכשיו אתם. קדימה. יד למעלה. תסתובבו, עד לנקודה שאתם מגיעים, ותזכרו איפה הייתם. ולחזור. מאמן. עכשיו, להוריד את היד, לעצום עיניים. מי שלא עוצם עיניים בן זונה. סתם. ועכשיו רק תדמיינו, ממש זיכרון שרירי, לא לעשות באמת. תדמיינו שאתם מרימות את היד, והיא עולה לאט לאט, והיא מתחילה להסתובב, והאגן מסתובב ורך איתה. ואתם עוברות את כל הנקודות שעברתם, ואתם חולפות בכלילות על הנקודה שהגעתם אליה. והכל ממש בכלילות, ותדמיינו, תצרבו ממש את הזיכרון השרירי לגוף, לאיך אתם עוברים את הנקודה. וברגע שזה צרוב, אתם יכולות לפתוח עיניים ולעשות את זה שוב. מי עבר את הנקודה? ידיים באוויר? מדהים. אוקיי? אפשר לשבת. עכשיו, מתאמנים ככה, דרך אגב, יש חברות הייטק ישראליות שמאמנות קבוצות ספורט בדבר הזה, יש לזה המון מחקרים על דמיון, זה קצת כמו איך קוראים לזה, שמטפסים ועושים כאלה? נינג'ה. זה? מה המקצוענים עושים? הם עוצרים לפני, נכון? כזה. ואפילו צ'רצ'יל, לפני מלחמת העולם השנייה, שהנאצים כבר, שיש כבר מלחמה, ואז הוא בא לעם הבריטי, והוא אומר להם, I assure you nothing but blood, sweat and tears. זה עמל גם. הוא לא אומר להם, we'll be home by Christmas. הוא אומר להם, זה הולך להיות קשה, ואנחנו נעבור את זה. כי כל דבר שאתם מדמיינים שעשיתם, זה כאילו עשיתם את זה בפעם הראשונה, ואז במציאות אתם עושים את זה בפעם השנייה, ובפעם השנייה אנחנו תמיד טובים יותר, אוקיי? זה הכוח של סימולציה קדימה. אבל בשביל זה צריך לדעת לתאר את העתיד במדויק, ואת זה מה שאנחנו הולכים עכשיו לעשות. הטכניקה שאנחנו נעשה את זה, נקראת דאבל דיימנד, זה מיצירתיות מעשית, שאנחנו רוצים להגיע לאיזושהי תוצר בצורה מהירה. דאבל דיימנד די פשוט. הרחבה, אנחנו מרחיבים מאוד, מביאים את כל המידע, ואז מצמצמים. בסדר? קצת כמו שדיברנו, שני כלים שדיברתי איתכם על צמצום והרחבה. בסדר? same thing. דיברתי מספיק, בואו נעשה תרגול. מצוין. יאללה. מי אני? הבאתי לכם את התיאור, ואתם צריכים לנחש מי זה, מה זה. במבט ראשון הוא לופת את העין במראהו העשיר, גוון עז של אדום כהה, כאילו ספג פנים השמש אחר צהריים.
המעטפת החיצונית לא, חלקה, מתוחה, אבל קרובה. מבריקה קלות, כאילו נמשכה בטיפות שקופות ועדינות, על פני השטח מתנשאות גבעות קטנות ולא אחידות, משובצות נקודות צהבהבות זהירות. תות, תודה רבה. אוקיי? מה זה? הקטנות? הקטנות. תסתכלו על תות מקרוב פעם, אוקיי? טוב, אז זה היה תות. בסדר? רוצים את הבא? אחלה. דרך אגב, הנה, תסתכלו, בהתבוננות מקרוב ניתן להבחין בתעלות מיקרוסקופיות, כאילו המרקם מספר סיפור עתיק של התפתחות, זה כבר מגיע לאיזשהו משהו פילוסופי. תסתכלו על תות פעם הבאה. דרך אגב, לשאלתך, היה פעם ספר כזה, וחיפשתי אותו, אבל לא מצאתי, כאילו שזה היה פשוט תיאורים יפהפיים, יותר יפים מזה, ולא מצאתי, ואז נתתי לו פרומפט והוא עשה לי את זה, אוקיי? זה כלי, אין לי... אנחנו עדיין יכולים לזהות בקטן הזה שזה היום. ברור, זה הכל בסדר, אבל זה בנוי על איזשהו זה. יאללה, מי אני? יפה, תודה. בסדר? אייל שני סטייל. נכון, וכל מה שאתם צריכים לעשות, אייל שני גם גר ביישוב שלי, הוא שכן וזה, אז זה אייל שני עם העגבניה. נכון, הוא עושה, איך אפשר להרגיש את העדינות השברירית שלו? זה מה שמסתדר איתה. נכון? עכשיו, מה התיאור פה? התיאור פה, אם תשימו לב, הוא רב חושי. זאת אומרת, יש לנו את כל החושים ורגש. יש פה גם אנלוגיות שאנחנו ניגע בזה קצת ודימויים, כי ככה המוח שלנו תופס את המציאות. אבל תשימו לב שיש פה אפילו, דרך אגב, כמה חושים יש? 23. יש ויכוח בין 23 ל-28. אוקיי? 6 זה מגיע מארכימדס, איזשהו משהו שהתקבע. 5, סליחה. יש טמפרטורה, חום, קור, תחושת זמן, יש תחושת נגיד התמצאות, זה שאת עוצמת עיניים ואת יודעת איפה היד שלך, אוקיי? כל מיני כאלה. יש, read about it. כן, נראה לי, אבל anyhow, אוקיי? זאת אומרת, מה שאתם עוד מעט תעשו, זה אתם הולכים לתאר איזשהו חפץ, ירק, פרי או חפץ, בתיאור מאוד מאוד מדויק שיורד לפרטי פרטים, ומי שיושב איתכם צריך לנחש מה זה, המטרה שלכם שהם לא ינחשו, אוקיי? עכשיו אתם יכולים להשתמש בכל החושים, אתם יכולים להשתמש בתחושות, כמו שאתם רואים, ולמה אנחנו עושים את זה? אני כבר אסביר עכשיו שנייה למה ואז אתם. למה אנחנו עושים את זה? כי זה ממש... הנה האחרון. מה זה? טוב, זה קל. מיטה. בסדר? זאת אומרת, תיאור ארוך מאוד של מיטה. אבל זה תיאור מאוד מאוד גדול. זה הרחבה. יש לי המון פרטים על הדבר. עכשיו אני רוצה לייצר פרסומת, לא מעניין אותי, אין מצב שאני כאילו מתאר את הדבר הזה. כן? אני צריך לייצר פרסומת של 5 שניות, של 10 שניות. ואז התהליך, דרך אגב, הרחבה, ואז מה אחרי הרחבה? צמצום. ואז אחרי הדבר הזה, זה מופיע. אני מסתכל על כל הדבר, ואז אני מסמן לי דברים שאני חושב שאחד יהיו גם אנשים will get it, זאת אומרת, הם אינטואיטיביים, קצת כמו הסרטון של ה-follow the frog, זאת אומרת שאם זה מורכב מדי אז לא יבינו, ושהאימפקט שלהם הוא גדול, אוקיי? סתם סימנתי פה. ואז מהדבר הזה נמתחים אליה זה, זאת אומרת, אני בא יש פה סרטון של 6 שניות, אוקיי? של שוט של 0.4 שניות, של נמתח אבל קמטים קטנים שם, זה לא מיטה של מלון. קריות תפוחות מעט, אוקיי? כמו עננים, ואפשר לשים איזה מין עננים ברקע, נכון? כמו ששמים בנייר טואלט, מה? כן. גורים. What?
ואף אחד לא עוצר לשאול, מה עושים עם הגורים האומללים האלה? הם מריחים את הפחד אחד של השני והם חמודים. אני לא חושב שזה הדיבור, אבל כשאנחנו עובדים על סיפורים ולייצר מזה סרטון, כי אתם מצליחות לראות את הסרטון שאפשר להפיק מזה? רק מהדברים שסימנתי? אוקיי? שוט כזה, כזה, ואפילו שהכריות מלאות גמישות משיבות לחיצה רכה ברגות משלת, כמו שריר שנרפא אחרי מאמץ. אפילו מישהי שחוזרת מאימון, בסדר? ואז נשכבת על הזה, ואז בכלל יש את האנלוגיה של אני ממש מאכיל אותם בכפית עם השרירים וההרפאיה לדבר הזה. אז המיטה ואת זה אחד, ושניכם כאילו ככה עד שאתם let loose. וזה עושים ב5-6 שניות. היכולת שלנו לקחת מרוחב היריעה, ואז למקד את זה בסוף לסרטון של 6 שניות, או לאימג' אחד, that's the catch, אוקיי? זה נראה בדיוק כמו ההוראות בימוי, כאלה מה שסימנת, אבל הורדת כאן את התחושות של הרגש, לא? אז אפשר להוסיף, בסדר, את המוזיקה, את הדברים, אבל זה עשיתי ב2 דקות, אוקיי? זה סתם טכניקת עבודה. וסיפורים קצרים הם מאוד מאוד חזקים, כמו הסיפור הקצר המפורסם בהיסטוריה, שכחתי את השם שלו, מפורסם. זה היה תחרות הסיפור הקצר, ב6 מילים, אולי יצא לכם לעשות את זה. Baby shoes never worn for sale. זאת אומרת, נעלי תינוקות, מעולם לא ננעלו למכירה. אוטומטית המוח שלנו ממציא סיפור, נכון? דרך אגב, מה קרה לתינוק? I don't know, אבל כנראה, כן. כי אנחנו אוהבים סיפורים דרמטיים וכו'. לא, נולד בלי רגליים פשוט, זה לא. אז בעולם בלי קשב, אנחנו רוצים לייצר סיפורים שיושבים על מוטיבים גם מוכרים, גם יצירתיים, בשביל שזה ימשוך את העין, בשביל שזה לא ייראה כמו פרסומת רגילה למצעים ומיטה. ולעשות את זה ממוקד קהל יעד ושיפגע בול. אז השיטת עבודה שאנחנו עושים היא ככה, וככה אנחנו בונים. מה שאתם עכשיו עושים, זה את הדבר הזה. Okay? יש לכם דקה, כל אחת, לכתוב או לחשוב על חפץ, פרי ירק או חפץ כלשהו, ואז לתאר אותו. יש? קדימה. דקה. מה שעה? מתי הפסקה? תזכירי לי 5 דקות. אני חושב כמה סיפורים זה מגיע. וכולנו, כמה זה.
יאללה, עוד חצי דקה. יאללה, אפשר לעצור. קודם כל זה מצוין שאתם כותבות כאילו עוד, בסדר? ויאללה, עכשיו תגידו מישהי עם השיער ארוך יותר. תתחיל כאילו, אחד לשנייה. מה? כי אין לי שיער? מה? יאללה, קדימה. המעטפת הקשיחה מעין נוסף שניצה בין העולם החיצוני לבין שבעולם. עולם שלם נגלה שם. מנוע כאל לא נותן רמז שניצה. כל שתרצה להגיע שם, לאן שתרצה לשבת בנגדך והחשיבות, תוכל להגיע בשביל השנייה. יש גם חידוש שאפשר לקחת איתך לכל. הנוחות הכללית, הכללית כאילו הפך להיות חלק. יאללה, עוד חצי דקה לזה, אם לא החלפתם אז להחליף. בדיקת דם. נדיר. חיים, בואי, תזכרי את המחקה תקבץ לי כל חודש אני עושה בדיקות דם, אני לא אקליט. הכלופה הכי מקדים שלי. קצת בדיקות דם באמת. אני ראיתי את המחשב הזה. טוב, ולסיים. סתם לשקף לכם איך זה נראה מהצד. התחושה הזאת של גיליתי, של חיוכים. כי זו תחושה אנושית לא מוכרת. כמה פעמים אנחנו מרגישים שמישהו ממש הבין את מה שאנחנו מתכוונים אליו. אוקיי? בתיאור. אבל אני כן רוצה לשמוע שיתופים. אם מישהו שמע משהו ממש ממש טוב, ששווה לכיתה, אז תנדבו בקטע לא קול את החבר שלכם, חברה שלכם, קדימה. כן. מי זאת? קופסת אוכל? עכשיו, אם היא הקופירייטרית של קופסת אוכל, שזה מוצר די משעמם, תחשבו בדקה של עבודה, ואני מאוד אוהב דברים שהם מאוד קצרים, אבל החומר שאני מקבל הוא מאוד מאוד איכותי. תבינו איזה חומר יש לה פה בתור קופירייטרית, כאילו, עכשיו אפשר לעשות את זה מיליון דברים, אבל... בדיוק. אפשר לעשות מלא דברים, את צודקת. מלא דברים על קופסת אוכל. כן, עוד. כן, זיו. אז בינתיים, מישהי אחרת. יאללה, תנו לזיו שנייה. נחה ברכות בין שני כריות של אהבה, בליווי
אותנו לזהות לאהבה. בעוד שנתיבי הבחירה הם אינסופיים, כל הדרכים מתנקזות לדרך אחת, והאהבה היא כמעט אצל כל אחד. המבורגר. טוב, יפה. עכשיו, זיו, אם דיברנו על חומר, נגיד, מה השם? גלי, שאמרה איזה חומר, זיו אומר, וואלה, הרוב לא הבינו את זה, כן? מהדבר הזה, בלי שזה הייתה ממש המטרה. ואז מתחילים לעשות איזשהו תהליך של מצמצמים עד לנקודה כי אם כולם מבינים, זה לא מגניב. אני רוצה שהקהל יעד שלי יבין וגם ידע שאחרים בטח לא הבינו. אוקיי? אם תחשבו על זה, when you turn to everyone, you turn to no one. זאת אומרת, אז מסרים שהם מתוחכמים הם בהגדרה לא כאלה פשוטים שפונים לכולם. אז זה מין תהליך כזה של צמצום ו- to find the, כאילו, the sweet spot. עוד? מישהו? כן? קדימה. סיבים רבים המתאחדים לאחד בצבע שחור כזפת, שקשורים זה בזה בצורה אחידה ומדויקת כל כך, עד כדי יכולת מושלמת להימתח לגודל המדויק והרצוי. טייץ? תיק, יפה. אוקיי? יפה מאוד. עוד? בא לך, דרך אגב, לנדב אתכם, אני לרוב עושה את זה, אבל כאילו כן, לא? שתיקה כהסכמה, כן. בבקשה. כלי בגודל משתנה לפעמים גבוה ולפעמים נמוך, לפעמים רחב ולפעמים צר יותר, תמיד הוא יהיה שטוח, במקרה הקלאסי הוא יהיה חום או לבן. המקור שלו בטבע בפריט שמשמש אותנו למספר צרכים קיומיים, בדרך כלל לא יהיו רגשות הפריט, אלא אם הוא ממש יפה ומשתלב בנו. אגב, גם לא הצליחה לעשות. אוקיי? ואז השאלה תמיד, האם יש מספיק פרטים בשביל שאנשים כן ידעו. בסדר שזה לא כללי מדי. מה זה היה? לא, אבל אמרת לה קצת על הזיהוי. את צודקת, אבל זה צריך להיות כאילו ממש לתאר, אבל זה המשחק. מה זה היה? שולחן, מהמם. טוב, המשימה הבאה היא כזאת. נו. דרך אגב, מה שעשינו עכשיו זה כוח על של אנשים, הספציפיקציה. אוקיי? נדבר על זה אחרי זה בגרוth וכולי, אבל אתם יודעות מה אני יודעים. זאת אומרת, מחמאה מדויקת תמיד הרבה יותר טובה וואו, אתה אחלה גבר, אוקיי? ואתה מרגיש בחור טוב. אם אני אגיד לך, וואלה, ראיתי אותך בשיעור, ואיך שהגבת במילה הזאת באיזה מין בחירה לא מודעת כזה, כל הגוף שלך טק נמתח, והיה שם מין ביטחון במי שאתה, איזה מין סנטר כזה. והמילים פשוט, 4 מילים הראשונות שיצאו לך מהפה פשוט היו, האמנתי לכל מילה שם. ובמקום הזה שזה משתלב עם הזהות שלך, זה מדהים. מחמאות מדויקות תמיד טובות הרבה יותר משיגיד, אחלה פרזנטציה. אוקיי? אנשים לא רוצים שיקשיבו להם, הם רוצים שיראו אותם. ולראות זה נטו מודעות. אז הכלי הזה שעשינו עכשיו, בריא שזה בחירה על מה אתם שמות עכשיו את הזום אין, וראיתם שאפשר לשים זום אין על הכל. אז אם על תיק אוכל אפשר, אז הדברים שחשובים לכם בטח ובטח. התרגיל הבא, ואחריו אנחנו נצא להפסקה. כן. השיא שלי פעם זה 13 שעות רצוף בלי הפסקה. אבל יוצאים החוצה ועושים דברים וזה, זה לא אקדמיה. לא, זה לא אקדמיה. אז התרגיל הבא הוא זה. אתם הולכים לתאר רגע מחופשה הכי טובה שהייתה לכם, אוקיי? אבל לרוב אני עושה את זה בשלבים, לכם אנחנו עושים את זה, אני זורק אתכם לתרגיל הסופי. ומי שמדבר, מי שמקשיב לכם, אומרים לכם כל פעם באיזה חוש הם היו רוצים לשמוע, אוקיי? זאת אומרת, את מספרת על התחושה, היינו בתאילנד וזה, ואז אני אגיד לך ראייה, אוקיי? ואז את צריכה לבוא ולהגיד לי, תקשיב, אני נכנסת ואנחנו רואים, אני רואה שולחנות עץ ממהגוני עם כפלים קטנים בדבר והחול בסדר? ויזואלי.
שמיעה, אודיטורי, אוקיי? מה שמעת, אוקיי? עכשיו אתם יכולים לערבב קצת, בסדר? בגלל שזה יהיה לכם קשה להיות פוקוס על אחד, אבל the general, כאילו, הכוונה הכללית תהיה על חוש אחד, אוקיי? אנחנו רוצים להפריד אותם. ברגע שמפרידים, כאילו, אז יש לזה שם, איך אומרים, כאילו, בשביל לשלוט במשהו, כאילו, you need to name it and then tame it, כאילו, לתת לו שם, ואז אפשר לאלף אותו. אז בהתחלה אנחנו עושים הפרדה, ואז שזה יחזור חזרה לאיזשהו סיפור כללי, אז יהיה לכם את כולם. אז את מספר לי סיפור, אז אני אומר לך, שמיעה, ראייה, חושים, ריח, וגם רגש, אוקיי? גם רגש, גם תחושות בגוף. בסדר? תיקחו את זה לכל חוויית מציאות שהיא, אבל לרוב על החושים, זה יעשה לכם את העבודה קלה. וזהו. נראה לי שברור התרגיל? כן. בואו נעשה תרגול. אוקיי? מי רוצה? אני אספר. אוקיי, חשבתי שאני אעשה, אבל בסדר, סבבה. אמרת מי רוצה? לא, סבבה, כן. מה השם? טוב. תום. תספרי על החופשה. הגעתי להנימון עם בעלי, ואני ראייה. פה ביחס לכולם. ויזואלי. הגענו להנימון בתאילנד, אני עושה את זה לפי חוש ריח. לא, אני אומר, ויזואלי. ויזואלי. וראינו מלא תאילנדים מלוכסנים בשדה תעופה, והיה ממש מסובך אתם יודעים מה? אני זורם ממה שתום עשתה, בסדר? זה יהיה לכם יותר קל. אתם תחליטו מתי לעבור, בסדר? נעשה את זה איזי. יש? אבל כשאתם כל פעם מספרים את הסיפור מחוש אחר. יש? מדהים. יש לכם? כל הכבוד, תום. לא, אפשר רגשות. לא, אבל את יכולה לתאר את הפרטים. הרגשתי איזו תחושת חמימות שמתחרש בבטן. ולהחליף ביניכם אם לא החלפתם.
טוב, ולסיים. איך היה? כאילו לעשות, ליקוד, כיף להקשיב יותר, נכון? אותך? זה הכניס אותי להיות רגע בהודו. בדיוק. זה היה מושלם. יפה. וברגע שאנחנו נכנסים לתוך הסיפור, זהו. כאילו הרגשתי את זה בגוף כזה. זאת הקונספציה, כאילו, זה הסיפור. עוד דברים בחוויה, בספר, לשמוע. מהמם. 10 דקות הפסקה, כי אנחנו מסיימים קצת יותר מוקדם, נכון? יאללה, אז 10 דקות ב-41. הגיעו מאוחר, הכל. כן. מה לעשות? כן.